שבוע טוב, הגות אבוך וברוכים הבאים. בעזרת השם ביום שישי יהיה בית אייר. בית אייר הוא יום ההולדת של הרבי מהרש לכתחילה הריב"ל. והרבי אומר לנו יותר מפעם שזה לא רק יום ההולדת של הרבי מהרש. לכל אלו שיש להם שייכות לרבי מהרש, זה גם יום ההולדת שלהם, כי הנשיא הוא הכל. זה רש"י אומר בחומש. ולכן יש לנו שייכות, על ידי הרבי יש לנו שייכות לרבי מהרש, והנשיא הוא הכל, אז זה גם יום ההולדת שלנו, שמזלנו גובר, וגובר עד כדי כך שיש לנו היכולת של לכתחילה הריב"ל. מה זה לכתחילה הריב"ל? לכתחילה מעל. והרבי מסביר, הפתגם של הרבי מהרש הוא די ולט זוגט, העולם אומר, אז מכן התארונטר גייט מן הריב"ל, כשאי אפשר לרדת אז עולים מעל, עוברים מעל. ואני אומר, אומר הרבי מהרש, לכתחילה הריב"ל, שמלכתחילה אומרים מעל, עוברים מעל, ולא צריכים לרדת בכלל. בא הרבי ושואל שאלו, הוא אומר ככה, אם הרבי מהרש רוצה להגיד לנו שההנהגה שלנו תהיה באופן של לכתחילה הריב"ל, שיגיד את זה בפשטות, שההנהגה של היהודי צריכה להיות באופן של לכתחילה הריב"ל. אז נבין מה שהוא אומר. מה הוא אומר? העולם אומר כשאי אפשר לרדת אז הולכים מעל. בשביל מה זה נוגע? הלא אנחנו לא מתנהגים כמו העולם. אז למה אנחנו נשים גושפנקה על העולם שיש איזה חשיבות במה שהעולם אומר, אנחנו לא מסכימים עם זה. אז למה הרבי מהרש אומר את זה? אז הרבי מסביר, הרבי מהרש רוצה שאנחנו נדע שיש עולם בעולם, שיש עולם. לא שניתוק ולט, סידו הוולט. ויש עולם, והעולם הוא לא בסדר, והעולם הזה אומר, מכן התארונטר, הדבר הראשון צריכים לעשות מלפגן ארונטר. כשאי אפשר, אז יולדים קצת. נו, מי אומר שאנחנו צריכים לטוס כל הזמן? נרד ונסדר. אומר הרבי מהרש, אני יודע שיש סברה כזו. אבל אני רוצה להגיד לכם, אני יודע מהסברה, ואני מכיר את העולם, ואני אומר לכם, זה לא מה שאני רוצה. אני רוצה מלכתחילה הריב"ל. גם רואים אצל הרבי. מי היה הרבי שלכתחילה הריב"ל? פשטות הרבי מהרש. כמה פעמים אמר הרבי מהרש לכתחילה הריב"ל? פעם אחת. אתם לא תמצאו את זה במאמרים של הרבי מהרש. אתם לא תמצאו את זה בשיחות של הרבי מהרש. זה כתוב במכתב שהרבי הקודם כותב, שהרבי מהרש אמר ככה וככה לכתחילה הריב"ל. אז הוא אמר את זה פעם אחת. כמה פעמים אמר הרבי שלנו לכתחילה הריב"ל? אין ספור, אין ספור. לא חושב שמישהו יודע בדיוק כמה. וכמה שהוא חושב שהוא יודע, בטח יש עוד כמה פעמים שהוא לא יודע. גם זוכרים? הימים הטובים, מימים עברו ומימים הבאים לקראתנו לשלום מיד. הרבי היה אומר את הפתגם של הרבי מהרש, והרבי היה אומר משהו ככה, לרבי מהרש זוגט, המקנית ארונטר, גייט מן הריב"ל. וניר זוג זוג דרבי מהרש, ודרבי מהרש זוגט, וניר זוג, ומכנת ארונטר, גייט מן הריב"ל, דרבי מהרש זוגט, ודרבי מהרש זוגט, וניר זוג, וניר זוג, ודרבי מהרש זוגט. היה נראה שהרבי, לאחד שלא מבין כלום, שהרבי הסתבך במילים שלו, והרבי מחפש מילים. אגיד לכם סוד, הרבי שלנו לא הסתבך בשום דבר. הכל היה גלוי וידוע לפניו באופן צח וזהיר. למה הרבי אמר את זה? ככה? הרבי רצה להגיד, ונעיך זוג לכתחילה הריב"ל. שאנחנו מכל הדברים, אנחנו נשמע גם איך שהרבי אומר, ונעיך זוג לכתחילה הריב"ל. אז הרבי של לכתחילה הריב"ל, הרבי ממש אמר את זה פעם. הרבי שלנו אמר את זה מאות בפעמים. למה? הוא רצה שאנחנו נבין את זה. ואם אנחנו לא הבנו את זה בפעם הראשונה, הרבי אמר את זה שוב.
ואם בפעם השנייה אנחנו עדיין, מי יודע, אם כן הבנו, לא הבנו, אז זה במה לזה פעם שלישית, או פעם רביעית, או פעם חמישית, כמה פעמים שאתם רוצים. כדי לך שרק תבינו, זה מה שהרבי רצה מאיתנו. להבין שהעניין שלנו לכתחיל להריב את זה. הרבי מסביר את זה, שזה קשור. אבל קודם רבותיי, לפני כל ההסבירים, ואנחנו נחזור לעניין זה, אבל קודם, הסיפור הנהוג, ואני מודה לכם שהמתמתם עד עכשיו. שמעתי את הסיפור הזה לפני כמה שבועות, באוהל הקדוש. כשאני בא לאוהל ואני רואה יהודי שאני חושב אולי יש לו סיפור מהרבה, אז אני ניגש אליו, מתחיל לדבר איתו, לפעמים, מספר סיפור. אז אני רואה יהודי מכובד, עם זקן ארוך לבן, עם כובע של וילמסבורג או בורה פארק. אז אני ניגש אליו, אומר לו שלום, מה שלומכם? שלום. אולי יש לכם, או בטח יש לכם סיפור של הרבה. והיהודי אומר, עונה, יש לי סיפור. הרבה עשה את השידוך שלו. ותוך כדי דיבור שהוא מדבר איתו, הוא קורא לאשתו מעזרת אנשים, שהיא גם תבוא והיא תשמע את הסיפור הזה. וזה הסיפור שהוא מספר. שהשוור שלו היה יהודי שהיו לו שייכות לרבה, לא היה חבדניק. אז הוא נכנס ליחידות יחד עם הבת שלו. הבת הזאת, ברוך השם, היום היא אשתו. והוא כותב לרבה מה שהוא קורא קוויטל, ושם יש שלושה שמות של בחורים. השם שלי, הוא אומר, השוור כתב השלישי. לא הראשון, לא השני, השלישי. הרבה היה נוהג מדי פעם, שהיה לוקח עיפרון, ותוך כדי היחידות, והיה רושם משהו על הקוויטל, על הפדיון נפש שנתנו לו. אז הרבה לוקח את העיפרון, והרבה עושה סימן על השם שלו. הרבה עושה עיגול על יד השם שלו, והשם שלו היה השלישי. השוור שלו ראה, גם אשתו המיועדת ראתה את זה, והרבה אומר לאשתו, לבת של השוור, הרבה אומר, קודם הרבה אומר לשוור, למה אתם צריכים לחפש שידוך מעבר לים? שידוך אחד בארץ הקודש, שידוך אחד באירופה, יש לכם פה משהו יותר קרוב, הוא היה בסארט אמריקה. והוא אומר למיועדת, הוא אומר לה, דוס איז דיין זיווק, זה הזיווק שלך. דוס איז דיין פשט, זה הזיווק שלך. אז היא אומרת לרבה, והיא אומרת שם, היא אומרת לרבה, אל ניטודו, הוא לא כאן, הוא היה בסארט אמריקה באיזה מקום. אז הרבה אמר, בשבוע הבא הוא יבוא. אחרי זה הוא אומר, זה היה לפני 52 שנה. ברוך השם התחתנו, וברוך השם יש לנו ילדים, יש לנו נכדים, ויש לנו נינים. הכל בזכות הרבה. זה הסיפור ששמעתי מיהודי לפני כמה שבועות באוהל הקדוש. רבותיי, הרבה מסביר שיש קשר בין לכתחילה הריבר להיום של בייזיר. היום בייזיר הוא הספירה של תפארת שבתפארת. השבוע ביום חמישי בערב אנחנו נספור הספירה הגדולה המפוארת תפארת שבתפארת. וזה נוגע, מה פירוש תפארת שבתפארת? הרבה אומר, זה שלימות הנוי והיופי. שלימות של נוי, לא רק נוי, שלימות של נוי, תפארת שבתפארת. והרבה מסביר שכתוב בספרי חסידות וקבלה, שמידת התפארת היא מידה שהיא מבריחה, היא בריח התיכון עוברת כל הספירות. לא כל הספירות עולות עד בחינת הכסר.
מבחינת הקטע הזה, הספירה הכי גדולה, לא כל הספירות עולות לשם. ספירת התפארת עולה לכתר, והיא עולה מלמעלה, מכל דרגין, עד למטה פה בארץ. זה העניין של תפארת. ומה פירוש? שאם כי ירא במלאש היה חי באופן שלכתחילה הריבר, הרי כל העניינים שלו היו באופן, בעולם הזה הגשמי. שהוא הביא והוריד את כל העניינים הגשמיים הכי נעלים והכי נשגבים שלכתחילה הריבר, שהיו גם פה בעולם הזה הגשמי. וזה מה שרוצים מאיתנו. לכתחילה הריבר, שאנחנו ניקח את התפארת שבתפארת, ואנחנו נוריד את זה בעבודתנו פה למטה בארץ. מתי מתחילה העבודה הזאת? בחודש אייר, בבית אייר. אם אנחנו נעשה חשבון, אנחנו נראה שמתחילת חודש ניסן לא עמדנו תחנון. לא עמדנו. החודש היחידי של חודשי השנה שלא אומרים תחנון, חודש ניסן, כל החודש. אפילו בחודש תשרי אנחנו אומרים תחנון, עשרת ימי תשובה. בחודש ניסן לא אומרים תחנון, יום טוב כל החודש. וכעת אנחנו בחודש השני, ככה נקרא חודש אייר, חודש השני, לא חודש הראשון, חודש הראשון הוא ניסן. חודש השני, מה פירוש שני? שני לראשון. הראשון הוא ניסן, ניסי ניסים, הנהגה ניסית. וכעת אנחנו נכנסים לחודש השני, להנהגה טבעית. טבעית שאנחנו צריכים לספור כל יום, יום ראשון, יום שני, יום שלישי וכו' וכו'. מתי הוא היום הראשון שאנחנו אומרים תחנון? אחרי ראש חודש ניסן. ניחשתם, בית אייר, יום הלילה של הרבי מלאש, לא ראש חודש אייר. ראש חודש אייר הוא ראש חודש, ראש חודש לא אומרים תחנון. תחנון היום הראשון זה בית אייר. מה פירוש? כשאנחנו נכנסים למסלול היומיומי, ואנחנו לוקחים את כל הדבר הנשגבים והנפלאים של חודש ניסן, ואנחנו ממשיכים אותם לעבודתנו היומיומית, מתי זה מתחיל? בבית אייר. לכתחילה הריבר. אנחנו לוקחים את כל הנשגב ואת כל הכי נעלה, ואנחנו מכניסים את זה לתוך העולם הזה. זה מה שהרבי מלאש רצה, וזה מה שהרבי שלנו, הרבי שלכתחילה הריבר, אומר לכל אחד ואחת מאיתנו. הרבי ממשיך, שאנחנו רואים לכתחילה הריבר בתורה, בתחילתה ובסופה. בתחילתה, התורה מתחילה עם ב' בראשית. לכאורה יש שאלה, למה ב', למה לא א'? זה מפני שב' זה עניין של ב' ברכה. אז הרב אומר, פה יש לכתחילה הריבר, עבדנו את האלף ודלגנו מעל ומעבר לאלף והגענו לב' ברכה. הדבר הראשון זה ברכה. ובסוף התורה כתוב, אשר לכל האותות והמופסים, והמופתים, ליתר דיוק, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. אז הרב אומר, יש לנו פה, לכתחילה הריבר. מצד אחד יש לנו אותות ומופתים, למה לומד דרך הטבע לגמרי, אבל משה רבינו הכניס את האותות והמופתים האלו לעיני כל ישראל באופן של לכתחילה הריבר. מצד אחד אותות ומופסים, ומצד שני לעיני כל ישראל, שכל ילד היה יכול לראות את הניסים והנפלאות שקרו עם אבותינו כשאנחנו יצאנו ממצרים. והרבי אומר, הוא הדבר. כעת, אנחנו עומדים כעת באותו מצב. אז עמדנו במצב שיצאנו ממצרים. כעת אנחנו עומדים במצב שאנחנו יוצאים מהגלות לארץ טובה ורחבה, הגאולה האמיתית והשלימה. ויש לנו מעלה על אלו שיצאו ממצרים. שמצרים, אנחנו יצאו מגלות, אבל זה לא היה הגאולה האמיתית והשלימה. הרבי צועק כל הזמן, הגאולה האמיתית והשלימה. ומה פירוש הגאולה האמיתית והשלימה? גאולה שאין אחרי הגלות, כמו שהתוספות אומרים. או גאולה שאין אחרי הצער, כמו שהמדרש אומר.
אנחנו כעת עומדים לפני הגאולה האמיתית והשלימה, גאולה שאין אחריה גלות וגאולה שאין אחריה צער, גאולה האמיתית והשלימה. ואנחנו בדור האחרון של הגלות ודור הראשון של הגאולה. איזה גאולה? הגאולה האמיתית והשלימה שהדור שלנו יראה. והרבי אומר שביאת המשיח הוא גם עניין של התחילה, ריבר. שזה אי אפשר לתפוס במוח שלנו. שרגע אחד אנחנו בגלות, ובשבריר של רגע, של אותו רגע אם תרצו, אנחנו בגאולה האמיתית והשלימה. איך זה ייתכן? אנחנו בגלות. זה העניין של התחילה, ריבר, מגלות לגאולה באופן שאנחנו בכלל לא מסוגלים להבין, ואנחנו נראה את זה בעזרת השם. במו עינינו, בדור הזה, הדור האחרון של הגלות ודור הראשון של הגאולה. ואנחנו נראה את זה גזונת היית ומפרילך היית, ובהגלה דידן ובשמחה ובטוב לבב, ובטוב הנראה והנגלה, ולמטה מעשרה טפחים, ובחסד וברחמים, ותקף ומיד ממש.